לנסות לש... שהתובנה תסינק אין, איך אומרים? תשקע. תתמע. תספג. החוויות שאני חושב שאני עובר, הם לא אני. הם לא אני, או זה לא אני שחושב? הם, זה גם אני שחושב את זה, וגם החוויות הם לא אני. כי אני רואה את זה, לא? אני חושבת שמה שהבנתי מהמפגש היום זה זה שהמחשבה, אני כמו בעצם הבלבול הזה שבין שבין התובנה לראייה, ואז בעצם המחשבה מחפשת את התובנות כי כאילו זה נראה למודעות, רק התובנות הן לא המודעות, אין גם קשר ביניהן. המודעות היא לא מושפעת מהתובנות. גם תובנות הן מופיעות ונעלמות, הן באות והולכות. רק המיינד בעצם מחפש את ההבנה, כי זה נראה לו מודעות. כי הוא, הסיבה שהתודעה מחפשת את ההבנה, היא בעצם, ההבנה בשבילה זה עוד חוויה. ההבנה זה חוויה בשבילה? כן. זה מין... זה חוויה כאילו של מודעות, זה נראה ככה. והיא מחפשת חוויה, כי זה... בשבילה דבר שהיא יכולה לתפוס. להשיג אותו. כן, היא תופסת אותו. ומה שקשה לה זה להפנים שהיא לא יכולה להבין את מי שאני. היא לעולם לא תדע את עצמי. רק עצמי יודע את עצמו. אז אם יש איזו חוויה של שקט, היא אומרת, הנה זה זה. ואז היא מתחילה להתמקד על זה, והיא מחפשת את זה. ואם היא לא חווה את החוויה שהיא זוכרת מהזיכרון, היא אומרת, לא, זה לא זה. אז יש לי את זה, הבאתי את זה, יש לי את זה, הבאתי את זה. ככה היא יכולה לנוע. רק אני רואה גם את זה. ככל שאני אפנים שאני רואה, וזה שרואה, זה לא חוויה. אז אני רואה את התנועה הזאת של המחשבה. רוצה, הנה זה היה, נכון? וכדי לעצור את התנועה הזאת, כדי שהיא תיכנס, תתפוגג בחלל, כי התנועה הזאת היא תנועה שגורמת לחוסר שקט. להסתכל, להתבונן. אל תתעניינו. תתעניינו. בתנועה. אז אי אפשר לא להתעניין בתנועה, כי הרגל הוא רק להתעניין בתנועה. אז תתחילו לראות אם אתם יכולים לשים לב למרווח בין מחשבה אחת עד לתנועה הבאה, למחשבה הבאה. תתחילו לראות שאם שואלים שאלה, אם אין תשובה, מה נמצא? ככל שתתעניינו במה שיש, כשאין תנועה, יהיה פחות מעניין התנועה עצמה. כל עוד ממשיכים להתעניין בתנועה, התנועה תהיה הרבה יותר מעניינת ממה שלא נע.
ולכן לרוב האנשים זה הנקודת שבירה שבסוף הם עוזבים, כי הם מתעניינים עדיין יותר בתנועה. ואז להמשיך להיות, להתעניין בתנועה זה לתודעה הרבה יותר מעניין, לא? אז היא תלמד ועוד דברים ועוד, היא תהיה מוקדת, תישאר מפוקסת על, על מה שאינה. ככל שאתם תחושו את עצמכם, את המרווח וההתעניינות בזה תלך ותגדל, הסיפורים ילכו ויתמוססו ולא יהיה להם גם שום ממשות, גם אם הם יופיעו. והסיפור, אני חווה את זה, אתם תחוו שאת עצמכם, לא את הסיפור, כאילו זה אתם. אז כל המאמץ עצמי בעצם בכתבים מכוונה to still the mind. כי אם ברגע שה-mind is still, אפשר להתחיל להתעניין במה שיש. אם הוא לא סטיל, ההרגל הוא להתעניין רק במחשבות שמופיעות. אתם מזהים את זה? אתה אמרת שתמיד יש מחשבות, לא? גם כשאתה חווה את עצמך. זה החוויה שלך? יש כרגע מחשבה? תסתכלי. כרגע עולה זיכרון. אוקיי, זה מחשבה. כן. ועכשיו? עכשיו. אז תמיד יש מחשבה? לא. ככל שתתמקדי במה שנמצא, כשאין מחשבה, ההתעניינות תצמח, תגדל, וזה, וזה.